Bonjour à tous, c'est Willy Cap. Aujourd'hui, nouvelle vidéo. Dans cette vidéo, chers amis, des révélations exclusives du jamais vu. Un soldat israélien témoigne devant une commission de la Knesset. Je cite, « Nous avons reçu l'ordre, le 7 octobre, des commandants de la brigade Golani d'annuler toutes les patrouilles le long de la frontière de Gaza de 5h20, 9h du matin. » Qu'est-ce que ça implique ? Et on va regarder cette petite vidéo aujourd'hui. Ça implique qu'il y a potentiellement, donc, comme nous le disions, nous les comploteurs, il y a encore quelques mois, que le 7 octobre n'a pas pu arriver comme cela. Du moins, comme les médias nous le disent. Israël fait partie des pays dans lesquels il y a le plus de sécurité. Je vais vous le dire parce que j'y ai été, avant le Covid. En Israël, dans les centres commerciaux, il y a des portiques. Tu dois mettre ton sac dans un portique qui passe pour voir s'il n'y a rien de trop. Voilà. Dans des centres commerciaux, on n'est pas dans des musées, on n'est pas au commissariat, on n'est pas. Non. Dans des centres commerciaux. Ils sont à la pointe de la technologie. Regardez quand ils ont conçu le logiciel Pegasus de surveillance qui était considéré comme une arme militaire. Ils ont vendu à certains pays, dont il y a eu une affaire d'espionnage, vous savez, entre la France, le Maroc, l'Espagne et tout là. Et ça avait fait scandale en 2020-2021. Les Israéliens, c'est le numéro 1 dans le renseignement. Ils ont des places VIP à la DGSI française. Ils sont réputés pour être très bons aussi en Iran, tels que, je vous rappelle, ils auraient réussi à avoir accès à des documents nucléaires iraniens. Donc les mecs, ils arrivent à s'infiltrer en Iran. Les mecs, ils sont réputés pour être les meilleurs et tout. Par contre, soi-disant, ils arrivent à laisser rentrer dans leur pays le Hamas, dont un petit groupe du Hamas, qui d'après eux seraient des branquignoles à 42 QI. Et ils auraient laissé faire tout un massacre. Non mais faut être dingue pour penser ça les gars. Donc on va écouter le témoignage de ce soldat israélien, c'est traduit en français. Et après je vous exposerai ma thèse de pourquoi ça a probablement été laissé faire. Et surtout pour quelles raisons. Avant de commencer la vidéo, pouce en l'air pour soutenir mon travail. Abonnez-vous à la chaîne YouTube, c'est très important pour ceux qui ne sont pas abonnés. Beaucoup de gens viennent souvent sur les vidéos mais ne s'abonnent pas. J'ai envie de dire c'est un peu bête, si vous aimez bien les vidéos et que vous revenez souvent sur la chaîne, autant vous abonner. Parce que des fois il y a des news qui sortent directement. Et si vous n'avez pas activé la cloche et si vous n'êtes pas abonné, elle ne tombera pas dans votre fil, ça se trouve. Et vous allez louper des grosses news. Voilà. Bref, on peut commencer la vidéo. Eh bien écoutez, j'ai envie de dire, c'est parti. 6:30 בבוקר, 7 באוקטובר, כתב המוצב. אצלנו ה-7 באוקטובר מתחיל לפני 6:30. אני הייתי לוחם במחלקת מרגמות בגדוד 13, גולני, ובאותו לילה אני, יותם סרור, הסמל שלי תמר בן יהודה, זיכרונו לברכה, שלושתנו עושים לילה לבן. הרשינו לעצמנו בשבתות וחגים במיוחד, לעשות לילה לבן עד לכוננות עם שחר, ואתם יודעים, יש לנו זמן לישון מחלקת מרגמות עד לכוננות הבאה. אז ב-5:20 בבוקר אנחנו יושבים ליד הקשר כדי לא להעיר מאזין, והסמג"ד שלי, ניר בוינפלג, שגם הוא נפצע קשה, וברוך השם הוא שרד, פתאום עולה בקשר בהודעה מוזרה. כל התחנות, לא יודע למה, לא יודע איך, משהו בסגנון הזה, אין סיור בגדר עד 9 בבוקר. באיזה שעה זה? 5:20 בבוקר. כל תחנות נשארים כאן משנה, אז מבחינת קרקע ואויב אין לנו דברים משמעותיים. מבחינת כוחותינו יצאה הנחיה מהחטיבה שעד השעה 9 בבוקר מול הערכת המצב, אף כלי לא מגיע לבורמה. אני חוזר שוב, עד 9 בבוקר ואל מול הערכת המצב, אף כלי לא לבורמה. נמצאים בנקודות זינוק אחוריות, מהנחיית חטיבה, לא יודע בדיוק למה, לא שואל יותר מדי, זאת ההנחיה, זה מה שאנחנו עושים. קצת לפני שהכל מתחיל. ואיתמר דופק לנו פרצוף כזה של מה? ואתה יודע, אנחנו חיילים פשוטים סך הכל, לוחמים, לא מפקדים ולא קצינים שנוכל לשאול שאלות, זו הוראה של הסמג"ד. מקבלים את הפקודה הזאת ולא שואלים שאלות. הורדת פקודה רגילה.
ובאמת, אחרי שעה, 6:30, פתאום אזעקות. תראי, אני אגיד לך את האמת, אני חייתי עם זה מה-7 באוקטובר, ומאוד חששתי לדבר על זה, וכשהגעתי לכנסת, זה היה אחרי תקופה ששאלתי כמה אנשי צבא בכירים, מה בעצם קרה שם. והיו כאלה שבהתחלה אמרו לי, תשמע, היה איום צליפה של נ"טים על הגדר, לכן לא רצינו לשלוח חיילים, כדי שלא ייפגעו. ואז עם הזמן קצת נפל לי האסימון, ואמרתי, רגע, אם יש איום צליפה, איך יכול להיות שאני סך הכל 200 מטר מהגדר, לא יודע שיש איום, איך יכול להיות שחברים שלי נלחמים בלי וסט, עם תחתונים וגרביים, ואף אחד לא יודע שיש משהו, אנחנו סך הכל 200-300 מטר מהגדר. ואז זה עוד הפעם ישב לי בראש, ובאמת הזמינו אותי פתאום לכנסת. הרגשתי שזו ההזדמנות באמת לפתוח את הנושא הזה ולדבר עליו ולהבין בעצם מה קרה שם. והנה, את אומרת, כמו שאת אומרת, הרבה אנשים זה נשמע להם תמוה, ומה בעצם קרה שם. ואנחנו עוד פעם חוזרים לזה, ואני אגיד לך את האמת, איילה, אני חי עם איזשהו חור במוח מאז ה-7 באוקטובר, שמשהו בלב מרגיש לי תשמעי, אני לא יודע מה היה שם, לא יודע מה היה שם, אני רוצה להבין מה קרה, כמו כולם. תראה, הסמג"ד לא היה איום צליפה, כי הסמג"ד אומר אין לי מושג למה, ולא למה, ואיום צליפה יש הרבה פעמים. הוא אומר את זה בזמן אמת, ב-5:20 בבוקר, מישהו אמר לו להגיד ככה, הוא קיבל הוראה, בלי הסבר. וזה... נכון, אז אנחנו בתור חיילים, שאנחנו שומעים את הדבר הזה, אז כמובן אנחנו ממלאים פקודות. זה כן נשמע לנו קצת מוזר, אבל חיילים בשטח, ואנחנו כבר בקו הזה כמעט חצי שנה, וקצת פה ושם הפסדים. את יודעת, מהפסד ל-7 באוקטובר יש פה... הפרות סדר. הפסדים. כן, מהפרות סדר, אמת, נכון. מהפרות סדר למצב, לאירועים כמו של ה-7 באוקטובר, אנחנו מדברים פה על, את יודעת, משהו שהוא הזוי, שהוא מאוד קיצוני, כדי לחשוב שיום אחד נגיע לדבר הזה. דיברתם ביניכם מאז, אחרי שהתפרסמה ההקלטה שלו? דיברתם ביניכם, מי שנשאר? אז כמובן שדיברנו על זה הרבה פעמים, וניסינו לבדוק את זה, ואמרתי לך מה אמרו לי כל מיני אנשי צבא. חשבתי הרבה פעמים לדבר על זה, לא לדבר על זה, ובאיזשהו שלב גם התחלתי לשאול את ההיגיון שלי. רגע, אם אומרים לי שיש איום צליפה, כמו שאת אומרת, איך יש איום? אם הוא אמר, אני לא יודע למה ואיך, וגם את יודעת, אמרתי, אולי אני לא זוכר טוב, אולי זה, ופתאום ההקלטה יצאה. את יודעת, יש לי פה אחריות, אני לא יכול לדבר על דבר כזה בטלוויזיה, ויש השלכות למה שאני אומר. אז פתאום הדבר הזה צץ, וההקלטה הזאת התפרסמה, וזה כמו פלשבק, החזיר אותי ממש לאותו יום. ומה אני אגיד לך, איילה? כמוני, כמוך, כמו כל עם ישראל, אני רוצה להבין מה קרה ב-7 באוקטובר, איבדתי המון חברים, נפצעתי קשה, אני כל יום נפגש עם המשפחות, עם ההורים, ובאמת, את לא יודעת איזה כואב זה להכיל את זה וללוות אותם, ואנשים רואים אותי, שלום שטרית הפצוע, הם לא יודעים כמה דברים אתה מנסה לעשות, אני כל יום קם למלחמה, אני מנסה להמציא את עצמי מחדש, אני מנסה לעזור למשפחות האלה, כל יום זה מלחמה בפני עצמה, ואנחנו נלחמים, אנחנו לוחמים. גם המלחמה בלי הרגל, את מתכוון על זה, על... לחיות חיים חדשים. בדיוק, וגם להמציא את עצמך מחדש, להתקדם בחיים, לא לחיות את הדבר הזה. את יודעת, אנחנו בסוף זכיתי בחיים. אני צריך גם להתקדם בחיים, אני לא יכול להישאר תקוע באותו מקום, אין לי רגל, איזה מסכן. אני רוצה להבין מה קרה שם, ופתאום הדבר הזה שיצא, התציר הזה, זה מפחיד אותי מאוד. אני מקווה שיהיה לנו תשובות יותר ברורות בהמשך, ולא לקפוץ למסקנות, ולא להדאיג מדינה שלמה. אבל כן חשוב מאוד שיהיה פה תשובות חד משמעיות, ומי שצריך לשלם את הדין, שישלם את הדין. כל כך הרבה נרצחים, חטופים. זה משהו שאני בתור חייל ששירת בגזרת עזה, אני אומר לך, על כל פיפס קטן קפצנו לגדר, על כל דבר קטן. זה מפחיד אותי לחשוב מה קרה שם. Donc c'est un témoignage éprouvant, hein. C'est vrai que même venant d'un soldat israélien, évidemment, quand on sait ce que font les soldats israéliens, ce que est fondamentalement Tsahal, etc., c'est répugnant, hein, pour ceux qui ont déjà vu certaines vidéos à ce sujet-là, justement. Mais là, son témoignage est troublant, et ce qui est intéressant, c'est que ce type-là te dit la propre population israélienne se demande ce qui s'est passé le 7 octobre. Et certains, comme lui, il l'a dit, il dit j'ai interrogé ma logique. J'arrivais plus à dormir parce que on n'a pas compris ce qui s'est passé. On nous dit d'arrêter de patrouiller à un certain moment. On subit des attaques, des choses. Et c'est vrai que de l'autre côté, encore une fois, il y a une dissonance cognitive totale parce que les médias nous disent le Hamas, ouais, c'est des rigolos, c'est des terreaux, mais c'est des rigolos. Mais de l'autre côté, ils ont réussi à faire une invasion dans ce pays-là le 7 octobre de manière fulgurante. Et je peux vous le dire, tous ceux qui ont travaillé en tant que militaires, c'est impossible. Des mecs en 4x4 avec des kalachnikovs qui passent ta frontière, je peux te garantir que tu le sais. Hein.
Encore pire en Israël. Il y a 3-4 mois, j'ai rencontré un type, je ne donnerai pas son prénom, mais un type super sympa. Et il était d'origine palestino-algérienne suisse. Et ce type-là, il me disait, il avait été en Palestine et tout, il te disait, en Palestine, les Israéliens contrôlent tout. C'est-à-dire que même dans ta chambre d'hôtel, c'est eux qui contrôlent l'eau. C'est-à-dire qu'il y a des heures à laquelle tu peux te laver. Sinon, tu n'as plus d'eau. C'est même pas que tu n'as plus d'eau chaude, c'est que tu n'as plus d'eau. L'eau ne coule plus de ton robinet. Donc les mecs, ils contrôlent l'eau, l'électricité, ce qui rentre dans le pays, c'est-à-dire la nourriture, etc. Et tu crois vraiment qu'ils vont pas voir des types en 4x4, en Kalachnikov, qui vont aller rafaler des gens, désolé des termes, hein, mais rafaler des gens pendant une boom party, là. C'est pas pour faire un mauvais jeu de mots, mais c'était une rave party ou je sais plus quoi, là. Je crois vraiment qu'ils vont pas le voir. Et maintenant, on passe évidemment, pour finir cette vidéo, à pourquoi ça a été fait. Certainement parce que Netanyahou ne pouvait pas relancer de grosses conquêtes contre la Palestine, à moins que Israël déclenche le tocsin en disant « Regardez, on a été attaqué, donc il faut riposter ». C'est exactement ce qui s'est passé avec la Russie. L'OTAN, l'Ukraine a titillé le petit gland de Poutine pour que Poutine attaque en premier. Et une fois que Poutine est attaqué en premier, regardez, on est agressé, il nous faut des aides, il nous faut de l'argent, Biden, ah, l'argent, j'aime ça, l'argent. Voilà. C'est la réalité. C'est la réalité. Bref, c'est tout pour cette vidéo. Merci de l'avoir regardé. Rendez-vous dans quelques heures ou à demain pour une prochaine vidéo. Paix et un morceau, mes amis et mes ennemis. Et surtout, sur mes ennemis.